בבקשה. ערב טוב, נשים יקרות. ברוך השם גם על הטכנולוגיה. אחרת איכנו נפגשות. תודה לקדוש ברוך הוא שזיכה אותנו. אני רוצה לברך אותנו בעזרת השם, שבזכות רבי שמעון בר יוחאי עליו שלום זכותו תגן עלינו, שהקדוש ברוך הוא יזכה אותנו לקדם פני משיח, צדקנו ברחמים מורים במהרה בימינו, אמן. אמן. שנזכה בעזרת השם לראות ולשמוע את המבשר, אליהו נביא, אליהו תשבי, אליהו גלדי במהרה יבוא למשיח בן דוד, אליהו נביא זכור לטוב. שנזכה לראות בבניין בית המקדש השישי במהרה בימינו, אמן. כי עין בעין יראו בשוב אדוני ציון. אתה תקום תרחם ציון, כי עת לחננה קיבה מועד. השיבנו אדוני אליך ונשוב החדש ימינו כקדם. ונזכה בסייעתא דשמיא לעלות לארץ ישראל כנפי נשרים, ויהיה לנו חלק ונחלה בארץ ישראל. בנות יקרות, בסייעתא דשמיא אנחנו בהילולה של רבי שמעון בר יוחאי. ואנחנו יודעים שרבי שמעון בר יוחאי נתן ביום שיצא נשמתו מן העולם, נתן רשות לרב אבא לכתוב את הזוהר הקדוש. ואני רוצה להראות לכם כמה חשוב הזוהר הקדוש, בייחוד עכשיו בעקבת הדמשיחה בסייעתא דשמיא, שזה הדור שלנו, שזה דור של משיח, דור של אחרית הימים. כותב על זה בספר חסד לאברהם, מעיין ראשון, נהר כ"ד, כותב על זה רבי אברהם אזולאי, הסבא של רחידה, זכותו תגן עלינו, אמן. וכך כתוב, ודע כי עיקר כוונת הרשב"י עליו השלום בחיבור הזוהר, היה לזה להיות השכינה הקדושה באפס שפע, באין תומך ובאין עוזר לה. מאחר והשכינה יצאה לגלות איתנו, בנות יקרות, רצה תומך לשכינה. ולכן, ורצה לעשות לה סמך ליחדה בבעלה, כמו שאנחנו עושים לשם ייחוד קדושה בריך ושכנתה, ייחוד מועט על ידי חיבור הזוהר. במה שהיה הוא וחבריו עוסקים בסודות התורה, שהוא גורם לייחוד קודש בריך ושכנתה על ידי הסוד שהוא סוד רז. זאת אומרת שמגלה לנו את הרזים של התורה. ותסתכלו כמה זה יפה. מה זה רז? רז זה סוד. אומר על זה הזוהר הקדוש, שהתורה עצמה זה גוף. התורה עצמה זה הגוף. זאת אומרת, התורה, לימוד התורה בנגלה זה גוף. זה תורה שבכתב, זה המשנה, זה הגמרא, זה הגוף של התורה. אבל הסודות של התורה זה הנשמה של התורה. כמו שהאותיות, בנות יקרות, זה הגוף, אבל הנקודות, החיריק, השווא, קובוץ, חטף פתח, כל הנקודות שאנחנו שמים, החולם, בסייעתא דשמיא, כל זה זה הנשמה של האותיות. זאת אומרת, אותיות בלי ניקוד זה רק גוף בלי נשמה. לכן גם התורה, התורת הנגלה זה הגוף, ותורת הנסתר זה הנשמה של הגוף. ולכן אנחנו רואים שהנשמה מביאה אור לגוף, נכון? ובואו נסתכל בסייעתא דשמיא. סוד זה רז בעברית. רז בגימטריה זה אור. כי ריש זה 200, זין זה 7, זה 207. ואור, א' זה 1, ו' זה 6, שביחד זה 7, וריש זה 200, 207. רז זה אור, זאת אומרת שהרזים של התורה מביאים את האור לתורה. מקרינים את האור על התורה, ואז מקרינים את האור לנשמה שלנו, כי הנשמה מתעוררת, שרואים את הרזים ולומדים את הסודות של התורה, אנחנו מרגישים איך הנשמה מתרגשת, כי היא רואה את האמת שנמצאת בתורה, בסייעתא דשמיא. ולכן בסייעתא דשמיא כתוב בהמשך, שזהו סוד, וזאת אומרת שעל ידי רז שהוא בגימטריה אור, וגם על ידי החיבור ההוא, יהיה ביטול הקליפות והאבונות והשכחה והשכחת המקטרגים. זאת אומרת, יסתמו כל פיות המלאכים שמקטרגים על עם ישראל. אנחנו יודעים שהיצר הרע הוא לא רק מסתין על האדם, הוא לא רק גורם לו, מסית אותו מהדרך הנכונה של הקדוש ברוך הוא, אלא אחרי שהאדם נפל בפח של היצר הרע, הוא רץ למעלה לקדוש ברוך הוא, ושם הוא מקטרג עליו. לכן לימוד סודות התורה סותמים את הפה של המקטרגים, אשר לוהטים בכל עת ובכל שעה נגד מידות הקדושות והשמות הקדושים שהם בסוד השכינה, ונגד בני ישראל. והעוסק בסודות התורה נקרא כלע וחרב ורומח, והם בחינת סודות, כדי להצילם מרעתם, לצילם מרעתם על ידי חיבור זה. וספר זה עדיד להתגלות בימי מלכה משיחה, שזה אנחנו,
כדי ליתן סעד לשכינה כנזכר. והנה כל אותן שיסקו אליו, מי שזוכה ללמוד בו יסקו לגאולה. כי העבודה זו המועטת בזמן ההוא יותר חשובה מכל אלי נביאות שהיה בזמן שהיה בית במקדש. זאת אומרת, העבודה הזאת של לימוד הזוהר הקדוש באחרית הימים בעקבת הדמשיחה היא יותר חשובה מכל הקורבנות שהביאו לבית המקדש. אתם יכולים לתאר לעצמכם? מכל הקורבנות שהקריבו בבית המקדש. בנות יקרות, אני כבר אגיע לזה, אז איך אנחנו נקרא קצת בזוהר הקדוש? קודם כל אני רוצה לומר שהשיעור הזה זה לעילוי נשמת. קודם כל לזכות רבי שמעון בר יוחאי עליו שלום סורתו תגן עלינו ברבי יצחק וכל הצדיקים בסייעת הנשמה מאלף עטף וכל הצדיקות מאלף עטף. שזכות רבי שמעון בר יוחאי תגן עלינו ועל כל עם ישראל ועל כל העולם כולו. וגם לעילוי נשמת הרב חיים בן שלמה ראובן עליו השלום תשנתו צוהר בצוהר החיים. בילה גיטל בת מרדכי יוסף, ציפורה בת אסתר, אמא של אורנית, עליה השלום תהי נשמתה בצרור החיים, אמא של אורנית, מי שמכיר את אורנית נפטרה, אז בבקשה תרימו טלפון לניחום אבלים, בלי נדר אני אשלח לכם גם בתוך, אני אשלח לכם בתוך הוואטסאפ, אני שלחתי לכם על יהודית פרל בת מיכאל, יהודית פרל ביטון בת מיכאל ואורית, עליה השלום תהי נשמתה בצרור החיים, שלחת לכם את המספר טלפון של אורית, אתם יכולים לנחם אותה במספר טלפון ששלחנו. בסייעתא דשמיא, לעילוי נשמת, בחמל בת שרה, רחמן בן בגומג'ה, ואוגניה בת רחל, אמא של שולמית. בסייעתא דשמיא, להם השלום, תהי נשמתם צרורה בצרור החיים. Amen. שזכות רבי שמעון בר יוחאי יגן עלינו ועל כולם ועל כל הנשמות שאין להם מי שאמר עליהם יאמר עליהם קדיש. שנזכה בעזרת השם שיזדקו איתנו, בזכות רבי שמעון בר יוחאי. אז Amen. בנות יקרות, איך אנחנו יכולים בסייעתא דשמיא ללמוד את הזוהר הקדוש בעזרת השם? אז קודם כל אי אפשר ללמוד את הזוהר הקדוש בלי שיהיה פאונדיישן, בלי שיהיה בסיס. לכל בית, כל בית שבונים אותו צריך שיהיה עמודים שמחזיקים את הבית. אז העמודים שמחזיקים את הבית זה תורת הנגלה. זה שלומדים ומשננים בסייעתא דשמיא את התורה שבכתב עם המפרשים בעזרת השם, את המשנה, את הגמרא, שלומדים הלכות, זה העמודים. על העמודים האלה בונים את הבניין של הזוהר הקדוש, של הסודות של התורה בסייעתא דשמיא. אבל חייב להיות, אחרת בניין לא יכול לעמוד באוויר. הוא יתרסק. לכן חייב להיות שיהיה עמודים, והעמודים זה תורת הנגלה. ואת זה אנחנו לומדים בסייעתא דשמיא מחוק לישראל. בחוק לישראל, בסייעתא דשמיא, בנות יקרות, אני תמיד ממליצה לכולם לקנות לבעלים שלהם חוק לישראל. כל גבר חייב ללמוד את הפרדס, את כל הפרדס. אם לא, הוא חוזר בחזרה בגלגול. והפרדס כתוב פה בחוק לישראל. כל פרשת השבוע מחולקת לכל התנ"ך, לתורה נבואית, כל יום חלק קטן מהפרשה. תורה נביאים כתובים, אחר כך יש את המשנה, יש את הגמרא, יש מוסר, יש הלכות בסייעתא דשמיא, ויש גם את הזוהר הקדוש, חלק מהזוהר הקדוש מופיע כאן. בנות יקרות, כדאי מאוד שכל בית ובית יהיה לו חוק לישראל. וכדאי כל יום לעודד את הבעל לקרוא ולשבת לקרוא איתו, זה ממש כמה דפים, כל יום זה ממש כמה דפים מהפרשה, וזה כולל את כל הפרדס, כולל הזוהר הקדוש, לכל יום ויום. ככה תשימו לב, אפילו עבודה מועטת אומר את זה, רבי אברהם אזולאי, זכותו תגן עלינו, הסבא של החידה, אפילו עבודה מועטה, השווי שלה יותר ממה שהקריבו קורבנות בבית המקדש, עד כדי כך. לכן כדאי לעודד את הבעל, גם אם אנחנו לא מבינים מה אנחנו קוראים, אין בעיה. כשאנחנו יוצאים מהעולם הזה בסייעתא דשמיא, אחרי החיים ארוכים וטובים ובריאים, בעזרת השם, מגיעים לצד השני, אז מסבירים לנו את כל מה שלא הבנו ולמדנו. אז תראו איזה זכות זאת. אז כדאי אפילו לשבת עם הילדים, עם כולם, ולקרוא מחוק לישראל. כל יום זה ממש מספר מועט של דפים, זה כמה דפים, כל יום חלק מהפרשה. כך אנחנו בסייעתא דשמיא מגיעים לחוק לישראל. עכשיו, איך בסייעתא דשמיא אנחנו התקבל רבי שמעון בר יוחאי בעולם הזה, הביא אותו הקדוש ברוך הוא? קודם כל הוא גנז אותו מבראשית. אז בואו נסתכל, איך מבראשית גנז אותו הקדוש ברוך הוא? כי תסתכלו על המילה בראשית. בתוך המילה בראשית מוחבר רשבי, אתם רואים רשבי, ומאלף עטף, תוציאו תאות של רשבי, אתם תראו שמה שנשאר מבראשית אלף עטף. זאת אומרת שרבי שמעון בר יוחאי יביא את כל הסודות של התורה מאלף עטף. הוא יגלה אותם בעולם הזה. ולא רק זה, מי שיעזור להסביר את הסודות של התורה זה אריזל, אז אנחנו רואים שבראשית,
ומורכבת משתי מילים, ירא השם, אתם רואים, ירא שבת, סליחה, ירא שבת, ירא זה ארי, זה רבי יצחק אשכנזי, רבי יצחק אשכנזי, שזה הארי ז"ל בסייעת הדשמיה. תראו כמה זה יפה, זה כבר מוגנז, זה כבר גנוז בתוך בראשית בסייעת הדשמיה. אנחנו ממשיכות, ואנחנו נספר את הסיפור בעזרת השם של איך הגיע רבי שמעון בר יוחאי לעולם הזה. ורבי שמעון בר יוחאי, אביו היה רבי יוחאי, ואימו הייתה שרה הצדקת, הרבנית שרה הצדקת. ושניהם היו מאוד צדיקים, עושים חסד עם כולם. ובסייעת הדשמיה במשך 10 שנים לא היו להם ילדים, והיה מאוד מצער אותם שאין להם ילדים. לפני ראש השנה החליט רבי יוחאי לבקש מהרב שהוא רוצה להינשא לאישה נוספת, בכדי שיהיה לו ילדים. הלך רבי יוחאי לרב וביקש ממנו, שאמר לו, הוא מאוד אוהב את אשתו שרה, אבל היא חשוכת ילדים, אז הוא מבקש שימצא לו אישה מתאימה, ישדך לו אישה שיוכל להביא ילדים. שמע את זה שרה צדקת, ומאוד כאב לה, ולא הפסיקה לבכות ולהתפלל ולבקש מהקדוש ברוך הוא בסייעתא דשמיא, שידאג בעזרת השם שיהיה לה פרי בטן. כמה הקדוש ברוך הוא חפץ בתפילתם של צדיקים וצדיקות. ובסייעתא דשמיא בערב ראש השנה יושן רבי יוחאי וחולם חלום. ובחלום בסייעתא דשמיא הוא רואה שהוא נמצא בתוך כרם, ביער מלא מלא עצים, וחלק מהעצים יבשים, וחלק מהם יש להם פירות, חלק יותר, חלק פחות, וחלק ססגוניים, חלק פחות, והוא רואה שמלאך נכנס עם שק של מים, מים חיים בפנים, וניגש לחלק מהעצים, ולעצים שהוא ניגש, בנות יקרות, מיד צומח פרי ועלים, וגם אם זה עץ שכבר היה בו פירות, נוסף לו פירות, ואם זה עץ שאין בו כלום והוא יבש, מיד מתעורר לחיים ומצמיח פרי. ואז הוא רואה רבי שמעון, רבי יוחאי נשען על עץ שהיה מאוד יבש, והוא רואה שהמלאך מגיע אליו, וכשהוא הגיע אליו, במקום להשקוט את העץ מאותו נוד של מים, הוא לוקח מתוך התקיס ומוציא צלחת, ובצלחת יש מים, ואת המים האלה, מים החיים האלה, הוא שפך לתוך העץ, ליד העץ. ואנחנו רואים, הוא אומר, ואנחנו רואים שרבי יוחאי רואה שעכשיו העץ פורח ונעשה העץ הכי יפה בגן. מתעורר רבי יוחאי ומאיר את אשתו, אומר לה, ואתם יודעים, זה לפני ראש השנה, זאת אומרת שפה, בסייעת זה ערב ראש השנה, זאת אומרת שעכשיו מחליטים מי יוולד לו ילד השנה הזאת בעזרת השם, מי יקבל זרע בר קיימא דורש ערב מבורך. מאיר את אשתו ואומר לה, אני יודע, השנה את נפקדת בבן זכר. הוא אומר לה, ואני יודע שהוא יהיה גדול בתורה, כי העץ הזה הפך להיות הכי יפה בתוך כל הכרם. אז אשתו מאוד שמחה, אמר לה, אני ראיתי את כל העצים, ואני יודע שכל עץ זה אישה, וכל פרי זה בן זכר, ואני יודע בסייעתא דשמיא שיהיה לנו בן זכר גדול בתורה, שיאיר את העולם בתורה ומעשים טובים. אבל הוא אומר, אני לא מבין איך המלאך בכל יתר העצים הוא השקע בנות של מים, אבל דווקא את העץ הזה הוא השקע בצלוחית שהייתה לו ביד, והיה לו מים, והיה לו שם מים. אמר לו, כשהסתיים ראש השנה, אנחנו נלך לרבי עקיבא בבני ברק ונשאל אותו. הלכו לרבי עקיבא בבני ברק, ובאמת שאלו אותו. אמר רבי עקיבא, נכון הפירוש של החלום. יוולד לך בן מאשתך, מהצדקת שרה, והוא יהיה גדול בתורה. ואתה יודע, אומר, הצלוחית הזאת של מים זה הדמעות שהורידה שרה הצדקת כשביקשה מהקדוש ברוך הוא שיפקוד אותה בזרע בר קיימא דורש ערב מבורך. בא מלאך ואסף את כל הדמעות שלה. וזה פה בצלוחית, מה שאתה רואה, זה הדמעות של אשתך שראית בחלום, ובזה הוא השקע את העץ. ובזכות הדמעות האלה והתפילות האלה, הקדוש ברוך הוא נהנה לתפילה שלה, ובסייעתא דשמיא הביא לה בן זכר, בן גדול בתורה. בסייעתא דשמיא, בנות יקרות, מפה אנחנו באים ואנחנו רואים שרבי שמעון בר יוחאי היה מאוד גדול בתורה, ואיך הוא הגיע לגדולה הזאת, איך הגיע לסודות התורה. אז אנחנו יודעים, כתוב בסייעתא דשמיא, כתוב בעזרת השם בתורה הקדושה, שאדם צריך להמית את עצמו על התורה. ולכן בסייעתא דשמיא כתוב בחומש במדבר פרשת חוקת, כתוב כך, זאת התורה, אדם כי ימות באוהל. זאת אומרת שאדם ממית עצמו על התורה, הוא מקבל את התורה במתנה.
אז מה עשה רבי שמעון בר יוחאי? אנחנו יודעים שבאותו זמן שחי רבי שמעון בר יוחאי, הרומאים שלטו בארץ ישראל. וזה היה אחרי מרד בר כוכבא. אתם זוכרים רבי עקיבא? רבי עקיבא היה מורו ורבו של רבי שמעון בר יוחאי ורבי מאיר בעל הנס בסייעתא דשמיא. ואתם זוכרים לרבי עקיבא היו 24,000 תלמידים שכולם מתו במגפה בדיוק בזמן בין פסח לעצרת, בין פסח לשבועות. וישבו שלושה תלמידים, רבי שמעון בר יוחאי, רבי יהודה אלעאי ורבי יוסי. הם כולם ישבו שלושם ביבנה ללמוד תורה. היה שם כרם שלמדו בו תורה. בסייעתא דשמיא, למקום נקרא כרם, זה לא כרם של ענבים, אלא ממש במקום נקרא כרם ביבנה. וישבו שלושתם, ורבי יהודה אמר, אתם יודעים, תראו מה עשו הרומאים, איזה דבר יפה עשו הרומאים. בנו אמבטיות, מרחצאות, בנו שוק, בנו גשרים, שווקים הם בנו, גשרים הם בנו, אמר, איזה דברים יפים הם עשו. רבי יוסי שתק, אבל רבי שמעון בר יוחאי אמר, כל מה שעשו, עשו בשביל עצמם. בנו מרחצאות בכדי שיגבו כסף מהאנשים. בנו קשרים שיגבו מיסים מהאנשים. ובנו שווקים בכדי שישבו נשים לא צנועות בתוך השווקים, וככה שלא נדע יחטיאו את עם ישראל. כל מה שעשו, עשו למענם. בינתיים מי שמע את השיחה שלהם? יהודה בן גרים. יהודה בן גרים היה בן של, של איש ואישה שהתגיירו והפכו להיות יהודים. כששמע את זה יהודה בן גרים, הוא היה כל כך התלהב ששמע שיחה של, של אנשים גדולים בתורה, של צדיקים, הלך וסיפר את זה לאשתו, וסיפר את זה לתלמידים שלו, ומפה לאוזן זה עבר עד שזה הגיע למושל הרומאי. כששמעו את זה הרומאים פחדו שעוד פעם, אם ככה אומר רבי שמעון בר יוחאי שהוא רב גדול בתורה ושומעים לו, ואנשים הולכים אחריו, פחדו שעוד פעם יהיה להם מרד, כמו שהיה מרד בר קוזיבה. ולכן אמרו, רבי יהודה שדיבר טוב על הרומאים יעלה לגדולה. רבי יוסי שלא אמר אף מילה יצא לגלות יגלה מיבנה וילך לעיר ציפורי. ורבי שמעון בר יוחאי גזרו עליו מיטה. מה עשה רבי שמעון בר יוחאי? ברח עם בנו רבי אלעזר. והלך והתחבא באיזשהו מקום, ואשתו הייתה מביאה לו אוכל, אבל אחר כך אמר, שמא ייקחו את אשתי ויענו אותה, ותהיה חייבת להגיד איפה אנחנו נמצאים. אמר לבנו, בוא נלך ונברח למקום שאף אחד לא ימצא אותנו, וכך הלכו וחיו במערה. ורק חול היה שם, אבל עשה להם הקדוש ברוך הוא נס, ויצר להם מעיין של מים חיים. ועשה להם עץ חרובים שכבר מניב פירות. אתם יודעים שעץ חרוב כששותלים אותו לוקח 70 שנה עד שיניב פירות. אתם יודעים מה זה לחכות 70 שנה? דור. עד שהוא מניב פירות. אבל להם עשה נס, מיד שם את העץ ומיד צמח ומיד הניב פירות. ועוד משהו מיוחד, לכבוד שבת, כל השבוע אכלו חרובים, אבל בשבת הניב העץ הזה תמרים. היו אוכלים תמרים בשבת. תתארו לכם איזה ניסים עשה להם הקדוש ברוך הוא. איך היו לומדים תורה רבי שמעון בר יוחאי ורבי אלעזר בנו? מאחר ולא היו להם בגדים, היו חופרים בור בתוך האדמה, מכסים את עצמם בחול עד... מכסים את עצמם בחול עד הצוואר, וכך היו לומדים תורה. כשהיו צריכים להתפלל, היו יוצאים מתוך הבור, לובשים את הבגדים, מתפללים, ובשבת לובשים את הבגדים. אבל כל יתר השבוע, כשלומדים תורה, מתלבשים בחול. כאילו ממש קוברים את עצמם בתוך החול. לכן זאת התורה, אדם כי ימות באוהל. זאת אומרת, פשטו את הגוף הגשמי שלהם, כאילו הם קבורים בתוך האדמה, והנשמה כבר לא מוגבלת בגוף. הרי הגוף והנשמה הם קונטרס אחד לשני, הם ניגודים אחד של השני. הנשמה שואפת להיות קרובה לקדוש ברוך הוא וללמוד תורה ולעשות רצונו של הקדוש ברוך הוא. אם זה תלוי בנשמה, לא היינו אוכלים ולא היינו שותים ולא היינו מתחתנים ולא היינו בונים בית, שום דבר, רק לומדים תורה. אבל הגוף דורש את העולם הזה, דורש אוכל, דורש להיות סושיאל, חברתי עם אנשים, זה הגוף, זה רצונות של הגוף. וסייעתא דשמיא. לכן בסייעתא דשמיא התערטלו מהגוף הגשמי, וככה יזכו בסייעתא דשמיא להיות הנשמה שלהם לא מוגבלת בתוך גוף, ויכלו ללמוד את הסודות של התורה. כל יום היה מבקר אותם, אליהו הנביא זכרו לו טוב, ולומד איתם סודות של התורה. בנות יקרות, זה בדיוק, אז הסמליות שהם עשו במעשים שלהם, אנחנו גם עושים את זה. איך אנחנו עושים את זה? כשאנחנו אומרים פותח את ידיך ומשביע לחוכך רצון. כשאנחנו אומרים פותח את ידיך, אנחנו פותחים את הידיים. למה אנחנו עושים את הסמליות הזאת? בכדי שהקדוש ברוך הוא יבין שאנחנו מחכים לשפע ממנו.
עושים סימן לקדוש ברוך הוא. גם כשמברכים אותנו הכהנים, ברכת הכהנים, הם עושים סימן לקדוש ברוך הוא באצבעות שלהם, שמציץ בין החרכים, כתוב בשיר השירים, שבין האצבעות שלהם הברכה תיכנס על כל עם ישראל בסייעת הדשמיא. לכן בנות יקרות, גם הם עשו סמליות לקדוש ברוך הוא. ואנחנו יודעים שצדיק, כשהוא נפטר, הוא גדול יותר בעזרה שיכול להגיש לעם ישראל מאשר בחייו. למה? כי הוא מתפשט מהגוף הקשמי, ואז הנשמה אין שום מגבלה. ואז הנשמה יכולה להשפיע על כולם טוב. אז בסייעת הדשמיא, בזמן שעשו את זה, יכלו להתפשט מהגוף ויכלו להשפיע על כולם טוב. ואנחנו רואים שאחרי 12 שנים, שהם היו 12 שנים שהיו בתוך המערה, מגיע אליהו הנביא ואומר שמת הקיסר הרומי, ועכשיו קם קיסר רומי חדש. ואתם יודעים, כשמת המלך, מתות הגזרות איתו. ולכן מפה הם הבינו שהם יכולים לצאת מהמערה. וכשיצאו רבי שמעון בר יוחאי ורבי אלעזר מהמערה, וראו את כולם עוסקים בענייני דיומא, בענייני העולם הזה, חורשים, זורעים, יש להם עסקים, מסע ומתן, לא יכלו להבין איך זה יכול להיות שאדם עוזב חיי נצח, חיי העולם הבא, ומתעסק בחיי העולם השעה, חיי העולם הזה. וכל מקום ששמו עיניהם בו, שרפו אותו. אתם יכולים לתאר לעצמכם איזה עיניים קדושות היו להם? זאת אומרת שלא פגמו בראייה, שהעין, שאנחנו יודעים במילוי אותיות, זה עין יוד נון, עין זה 70, יוד זה 10, נון זה 50, זה 130, שתי עיניים זה 260, 10 פעמים שהם השם יוד קי וו קי, נקיות לחלוטין, מראייה לא נקייה. וכל כולם אש. כל כולם זה הקדוש ברוך הוא, מחוברים לחלוטין עם הקדוש ברוך הוא. לא מחוברים לגשמיות הזאת, אלא לקדוש ברוך הוא. מיד יצאה בת קול משמיים. אמר להם הקדוש ברוך הוא, באתם להחריב את עולמי? כי מה רצה הקדוש ברוך הוא? שיהיה לו דירה בתחתונים. איך ייתנו פאה ותרומה ומעשרות? אם לא דרך עבודת האדמה, יעבדו את השדה. איך יישאו ויתנו באמונה אם לא יעשו מסחר? לכן הקדוש ברוך הוא אמר להם, תחזרו מיד בחזרה למערה. חזרו בחזרה למערה. ברוך אתה אדנו אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. אמן. חזרו מיד למערה, אמר רבי שמעון בר יוחאי לריבונו של עולם, לקדוש ברוך הוא ריבונו של עולם, גם רשעים בגיהינום רק 12 חודשים. אז אל תיתן לנו להיות יותר מ-12 חודשים. נתן להם הקדוש ברוך הוא עוד שנה בתוך המערה ללמוד. כשעברה השנה שוב יצאו. יצאו החוצה, ראו אנשים עסוקים בשדה. כל מקום שרבי אלעזר הסתכל, שרף אותו. כל מקום שרבי שמעון ברכה הסתכל, מיד תיקן אותו. תדעו לכם, הקדוש ברוך הוא כמה אוהב אותנו. רואו אדם רץ עם הדסים, עם שני הדסים בידיים. שאלו אותו, למה אתה לוקח שני הדסים? מדוע? משום מה יש לך שני הדסים? אמר, אחד לשמו ואחד לזכור. אמר לו רבי שמעון ברכה לרבי אלעזר, תראה כמה חביבים המצוות על עם ישראל. המשיכו בדרך וראו צייד שהניח כלובים מיוחדים לתפוס עופות, לתפוס ציפורים. ובתוך הכלוב יש אוכל. וראו איך הקדוש ברוך הוא מנהל את העולם. בגלל שהם כל כך קדושים, שמעו את ההכרזה שנשמעת בשמיים. יכלה ציפור להיכנס, כשאתה נכנסת, שמעו בשמיים סגירה. מיד נסגר הדלת והיא נתפסה. לעומת זאת יכלה להיכנס ציפור אחרת, ושמעו חופש, לקחה את האוכל ויצאה החוצה ולא נסגרה, ולא נסגרה דל. זאת אומרת שהמלכודת לא עבדה. למה? כי הכריזו על זה בשמיים. אמר רבי שמעון בר יוחאי לבנו רבי אלעזר, אתה רואה? כל החודשים האלה שהיינו במערה, הכל זה מעט השם. זה נראה בחיצוניות ששמעו את השיחה שלנו, ידע בן גרים שמע והעביר את זה לכולם, ואז הרומאים החליטו להוציא גזר דין מוות עליי, ולשים את רבי יהודה, להעלות אותו לגדולה, ורבי יוסי להגלות אותו לציפורי, אבל זה הכל מעט השם, זה הוכרז מעט השם, וכל מה שאנחנו רואים זה רק שליחים של הקדוש ברוך הוא. זאת אומרת שכל מה שעובר אדם בעולם הזה, זה הכל מת השם. והכל רק שליחים של הקדוש ברוך הוא. אם זה דבר טוב, אם זה דבר לא טוב. ולכן צריך לברך על הטוב ועל המוטב בסייעתא דשמיא.
אז אנחנו רואים בסייעתא דשמיא שבזכות זה שהתערטלו לכאורה בצורה סמלית מהגוף וקברו אותו באדמה, כי הגוף חוזר בחזרה לאפר ואפר, הוא חוזר בחזרה לאדמה, לכן מאחר ועשו את זה זכו להתגלות של אליהו הנביא וזכו ללימוד סודות התורה וזכו בעזרת השם לגלות את זה לעם ישראל. אנחנו רואים בסייעתא דשמיא שדוד המלך אומר בלג בעומר בעזרת השם, הוא אומר כך בפרק קי"ט בתהילים, גל עיניי והביט הנפלאות מתורתך. מה זה גל? אותיות לג בעומר, לג למד ג', למד זה 30, ג' זה 3, היום ה-33 לעומר. בנות יקרות, גל זאת אומרת הוא מבקש מהקדוש ברוך הוא שיפתח את עיניו, זה סגולה בלג מעומר להבין נסתרות של התורה בעזרת השם, התורה של הקדוש ברוך הוא, את הזוהר הקדוש. לכן גל עיניי והביט הנפלאות מתורתך, שהזכה לראות בעזרת השם ולהבין את סודות התורה. בזמנו של רבי שמעון בר יוחאי לא הופיע הקשת בענן. ובנות יקרות, קשת בענן, קשת היא ראשי תיבות, קוף זה קנאה, שין זה שנאה, וטף זה תאווה. השנאה היא כנגד כבוד, הקנאה, התאווה והכבוד מוצאים את האדם מן העולם. זה ראשי תיבות של קשת. מדוע לא נתגלתה הקשת? בגלל שהזכויות של רבי שמעון בר יוחאי ורבי אלעזר וכל התלמידים שלהם בסייעתא דשמיא הגנו על כל הדור ועל כל העולם. לכן לא היה דין בעולם. למה מופיע הקשת? זה מראה שיש דין בעולם, שמגיע לו עלינו לעולם שיהיה מבול שוב פעם. כי למה? כי אנשים נפלו בקנאה, תאווה וכבוד. ושלוש המידות האלה, הקנאה, תאווה וכבוד, גורמות לטיפה שנמצאת על החרב של מלאך המוות. הטיפה על החרב של מלאך המוות נובעת מההתנהגות שלנו, ממה שאנחנו עושים. כשאנחנו נופלים במידות שהן לא טובות, קנאה שהיא לא חיובית, תאווה שהיא לא חיובית, וכבוד שאנחנו רודפים אותו. אם אנחנו רודפים אחרי כבוד התורה בסייעתא דשמיא, אז זה קנאה, זה כבוד חיובי. ויגבל ליבו בדרכי השם, זה כבוד חיובי. אם אנחנו קנאת סופרים תרבי חוכמה, שאנחנו רוצים to better ourselves, to make את עצמנו עם מידות טובות יותר, ורוצים לעלות בתורה, זה קנאה חיובית. אם אנחנו את התאווה, אנחנו משתמשים באוכל ובדברים שאנחנו קונים, קנינו משהו חדש, יש לנו בית חדש, על מנת נכנסנו לבית, שמנו מזוזות, עשינו חנוכת הבית, אנחנו מפרישים חלה בבית, קוראים תהילים, אנחנו משתמשים בבית שיהיה משכן להשם, מקדש מעט להשם, אז זה דבר חיובי. אנחנו קונים משהו חדש, אנחנו מברכים עליו שחיינו, אנחנו אוכלים, אנחנו מברכים, הברכה הראשונה וברכה האחרונה בסייעתא דשמיא. זאת אומרת, אנחנו מקדשים, אז התאווה היא תאווה חיובית ולא תאווה שלילית. אבל אם אנחנו משתמשים בקנאה, תאווה והכבוד בדרך שלילית, זאת אומרת, מקנים באדם ומורידים אותו בלשון הרע, מחפשים כבוד, ואם אדם לא מכבד אותו, אנחנו שונאים אותו. לוקחים תאווה, קונים יותר מדי דברים ומאחסנים אצלנו בבית ושוכחים שזה הכל זמני והכל מושאל מעת השם. שום דבר לא שייך לנו, הכל שייך להשם. אנחנו פה עורכים, כל מה שנתנו הקדוש ברוך הוא זה בהשאלה לתיקון שלנו, כשאנחנו יוצאים זה נשאר למי שנשאר אחרינו. לא לוקחים כלום איתנו, נכנסנו ערומים, יוצאים ערומים. הדבר היחיד שאנחנו מוציאים, לוקחים איתנו בסייעתא דשמיא, זה רק תורה, מצוות ומעשים טובים. זה מה שעשינו בעולם, כל היתר נשאר פה. הכל הבל הבלים, רדיפה אחרי כסף, הרדיפה אחרי ממון, הרדיפה אחרי הבלי העולם הזה, שזה הגוף רודף אחרי הבלי העולם הזה. הנשמה מאוד קשה לה, לכן ברגע שאדם מתערטל מהרצונות של הגוף, ומשתמש בהם אך ורק לקידוש השמיים, הוא בונה דירה בתחתונים לקדוש ברוך הוא. זה בדיוק הרצון של הקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא רוצה שאנחנו נבנה דירה בתחתונים בשבילו כאן, לקדש ולעלות את החומר לרוחניות בעזרת השם. זה מה שרוצה השם יתברך, ועל ידי זה אנחנו עושים תיקון לחטא של האדם הראשון, ואוספים את כל הרפח ניצוצות שהתפזרו בעולם, ואנחנו מקרבים משיח צדקנו במהרה בימינו אמן. אז אנחנו רואים בסייעתא דשמיא שהקדוש ברוך הוא מציל אותנו, ואני רוצה להביא לכם סיפור מאוד יפה על רבי שמעון בר יוחאי. ראיתם איך הוא הגיע לעולם, איך הוא נכנס נשמה כזאת יקרה לעולם? בואו נסתכל איך הוא הציל זוג. היו זוג אחד שהיו בדיוק כמו אבי ואימו, צדיקים גדולים, אבל לא זכו לזרע בר קיימא דורש ומבורך. ועברו 10 שנים, והבעל דיבר עם אשתו והחליט שצריך להיפרד.
שהוא צריך לתת לה גט גירושין. הלכו לרבי שמעון בר יוחאי ואמרו לו שהם רוצים, שהם חייבים להיפרד, מאחר והיא לא, אין להם ילדים וכבר עברו 10 שנים. אמר להם רבי שמעון בר יוחאי, סודות הגן עלינו, תראו, איך התחתנתם? אמרו לו, כמובן, עשינו חתונה, הייתה מסיבה, הזמנו מוזמנים. אמר להם, בדיוק ככה, לפני שאתם מתגרשים, תעשו מסיבה מאוד גדולה, ותשבו עם יין, עם אוכל טוב, בסייעתא דשמיא, האישה הלכה וטרחה ועשתה מסיבה גדולה. כולם היו מוזמנים. נתנה לבעלה יין לשתות, וכשהוא כבר שתה, הוא אומר לה, תראי, אשתי היקרה, אני מאוד אוהב אותך. מאחר ואנחנו נפרדים, תקחי, הוא אומר לה, מה שהכי אהוב עלייך בבית, את יכולה לקחת לבית אביך. היום בלילה תצאי מהבית, בעזרת השם, הוא אומר לה, מחר ניפגש אצל רבי שמעון בר יוחאי וניתן לך, וניפרד. אמרה לו, מה שהכי אהוב עליי? אמרה לה, כן. בינתיים הוא שתה ונרדם, נעשה שיכור ונרדם. אמרה למשרתים לבוא ולהרים אותו ולקחת אותה לבית של אבא שלה. שמה אותו באחד אחרים בבית של אבא שלה, בבוקר הוא קם, וכל השחרות עברה ממנו, והוא רואה שהוא לא בבית שלו. הוא אומר, רואה את אשתו, אומר לה, מה קורה, איפה אני? אמר לה, אתה בבית, בבית אבי. אמר לה, איך הגעתי לבית אביך? אמרה לו, אתה אמרת לי שאני אקח מה שהכי אהוב עליי. אז מה שהכי אהוב עליי זה אתה, בעלי היקר. זה הדבר הכי חשוב שהיה לי בתוך הבית. אז ביקשתי מהעוזרים שיקחו אותך ויקשימו אותך בבית של אבי. זה מה שביקשת, שאני אקח מה שהכי אהוב עליי. הלכו שניהם לרבי שמעון בר יוחאי וסיפרו לו את כל הסיפור. אמר רבי שמעון בר יוחאי, אם כך אתם אוהבים אחד את השני, ודאי שכינה שרויה בביתכם, ודאי מקדש מעט ביתכם, ודאי יש דירה לתחתונים לקדוש ברוך הוא אצלכם. למה? כי לאיש יש את היוד, לאישה יש את ההי, ביחד יוד קי, שם השם. ותדעו לכם, יוד קי, במילוי אותיות בסייעתא דשמיא, היוד זה יוד וו דלת, וההי זה היי א', י' ו' ד', י' זה 10, ו' זה 6, וד' זה 4 זה 20. והי, שזה היי א', היי זה 6, ועוד א' זה 1 זה 6. 20 ועוד 6 זה 26, י' כ' ו' כ' שם מלא, שם השם מלא של חסד. לכן כשיהודי אחד אוהב יהודי אחר, בעל אוהב את אשתו, אהבה ועוד אהבה, אהבה בגימטריה 13, עוד אהבה מצד הבעל לאשתו, זה עוד 13, זה 26, י' כ' ו' כ', שכינה שורה ביניהם. אתם תארים לעצמכם, הכל נפתח, פרנסה נפתחת, בריאות נפתחת, זיווגים נפתחים, הכל, למה? כי יש שלום אצלהם. ושלום זה שם השם. כי ברגע שאדם אוהב אדם, הוא נותן מעצמו, הוא לא מחכה לקבל. ואז הוא גם ותרן. ואז יש שלום בתוך הבית, וזה מה שהשם רוצה, שלום, שכינה תשרה בתוך הבית. לכן אמר רבי שמעון בר יוחאי, אני אתפלל עליכם ואתם תיפקדו בבן זכר השנה צדיק. וכך היה. התפלל אליהם רבי שמעון בר יוחאי, ובאותה שנה נפקדו בבן זכר בסייעתא דשמיא. ראיתם מה גדול רבי שמעון בר יוחאי? אני רוצה לספר לכם עוד סיפור על רבי שמעון בר יוחאי, אבל לפני כן בסייעתא דשמיא, אני רוצה להראות לכם, כתוב במסכת שבת, שמשה רבינו עלה להר סיני, וכשעלה להר סיני לקבל את התורה בסייעתא דשמיא, המלאכים לא רצו לתת לו את התורה. ולמה? כי הם טענו שהקדוש ברוך הוא שישאיר את התורה אצלהם. ואז כתוב בתהילים פרק סמכת פסוק י"ט, כתוב, עלית למרום שבית השבי. עלית למרום, לקחת תורה ושבית השבי. שבי, אומר הזוהר הקדוש, זה ראשי תיבות בסייעתא דשמיא של כל, לקח משה רבינו, זכותו תגן עלינו, לקח את כל הנשמות הקדושות שדרכם תיכנס כל סודות התורה לעולם הזה. ובסייעתא דשמיא שבי, ראשי תיבות של רשבי, אתם רואים את זה? רשבי, רבי שמעון בר יוחאי. זאת אומרת, זה רשבי, שבי. שמעון זה שין, בר זה בית, ויוחאי זה יוד, שבי. אחריו אנחנו רואים את מי שהסביר את הזוהר הקדוש, זה אריזל. אנחנו רואים יצחק בן שלמה, כי אריזל שמו זה יצחק אשכנזי. אז יצחק זה יוד, בן זה בית, ושלמה זה שין, זה שבי. אנחנו ממשיכים לרשב"ז, שזה רבי שלום שבזי, זכותו תגן עלינו, שכשהוא יצא מן העולם, נשמתו יצא מן העולם, מיד בסייעתא דשמיא נולד הרשע, רבי שלום שבזי, כשהוא נפטר, מיד נולד הרשע של רבי שלום שרבי, ואנחנו רואים שרבי שלום שבזי זה שלום בן יוסף, והרשע זה שלום בן יצחק.
תדעו לכם, בנות יקרות, של מקובלים מאוד גדולים בתורה. ולכן הוא כתב 15,000 שירים, רבי שלום שבא, זכותו תגן עלינו, הוד שבהוד, לעשות תיקון בסייעתא דשמיא, על מנת שיתגלה משיח. אנחנו רואים בסייעתא דשמיא שהבעל שם טוב, זכותו תגן עלינו, רבי ישראל בעל שם טוב, גם זה ראשי תיבות, שין בית יוד בסייעתא דשמיא. כי רבי ישראל זה יוד, בעל זה בית, ושם טוב זה מתחיל בשין, שין בית יוד, זה שבי בסייעתא דשמיא. כל הנשמות היקרות שהביאו בסייעתא דשמיא את תורת הסוד לעולם בסייעתא דשמיא, והסבירו את תורת הסוד. אתם יודעים שאומרים שהרשש היה המשכו של הארי ז"ל בסייעתא דשמיא. הארי ז"ל אמר, אם יגיע לכם אני אחזור שוב, והוא חזר ברשש בסייעתא דשמיא. אז בנות יקרות, אנחנו רואים שעלית למרום שבית השבי, משה רבנו כבר לקח את הנשמות שהביאו את התורה, את סודות התורה הקדושה, דרך הנשמות האלה. אנחנו ממשיכים, ואנחנו, רבי יצחק היה אחד מעשרת התלמידים של רבי שמעון בר יוחאי, שלמדו בעידרא רבא קדישא. ואתם יודעים, כשלמדו העשרה בעידרא רבא קדישא, שלושה מהם בסוף הלימוד פרחה נשמתם ונדבקו בשכינה. תתארו לכם שמתוך התענוג של האור של הקדוש ברוך הוא, הנשמה לא רצה להישאר בגוף, ויצאה מהגוף ונדבקה בשכינה. ומתוכם נשארו שבעה, אחד מהם זה רבי יצחק. ורבי יצחק היה צדיק מאוד גדול. ומספרים עליו שפגש את רבי יהודה, וכשהוא פגש את רבי יהודה באחד הימים, אמר לו, אני מבקש ממך שתבטיח לי שמה שאני מבקש, יש לי שלוש בקשות אליך, תקיים אותם. אמר רבי יהודה, מה יום ימי, מה קרה? אמר לו, קודם תשמע את הבקשות. אמר, בקשה ראשונה, כשאתה נותן דבר תורה בשמי, תזכיר את שמי. למה? שזה יהיה דובב שפתי ישנים. שהפה שלי בקבר, בציון שלי, יזוז מהדברי תורה שאתה מזכיר בשמי. דבר שני, הוא אמר לו, יש לי ילד קטן, קוראים לו יוסף. אתה מכיר את בני יוסף. תלמד אותו תורה. שיהיה צדיק ושיהיה גדול בתורה. ויהיה לו יראת השם בסייעתא דשמיא. והדבר השלישי, הוא אמר לו, בסייעתא דשמיא, בשבעה, הוא אומר, כשעושים לו שבעה, כל יום תלך לציון שלי ותתפלל עליי שם. אמר לו רבי יהודה, שומו שמיים, מה קרה? למה אתה חושב שאתה עומד למות? מה קרה שאתה מכין אותי, נותן לי צוואה? אמר לו רבי יצחק, תראה, כל לילה נשמתי יוצאת ועולה לישיבות של מעלה. שם אני לומד תורה בעזרת השם, אני נותן דין וחשבון על המעשים שלי, וכל לילה אני רואה את הנשמה מהירה לי. אתם יודעים איזה זכות לראות את הנשמה, שאדם רואה את הנשמה שלו מהירה? את החצי השני של הנשמה, הוא רואה אותה מהירה לו? אומר, אבל אתמול בלילה לא ראיתי את הנשמה מהירה. אמר לו, יותר מזה, התפללתי שחרית 18, אמרתי בשחרית שמה קולנו, ותמיד כשאני אומר שמה קולנו, אני רואה את הצל שלי. את הצלם, את הצל. אבל הפעם לא ראיתי את הצל. אז אני מבין שאין לי הרבה זמן בעולם הזה. שהגיע, הוא אומר, השעה שלו לצאת מהעולם. אמר לו, אלה סימנים ברורים. אמר לו רבי יהודה, אכן, אלה סימנים ברורים. תראו לכם איזה צדיקים הם היו. ולראות כאלה דברים. אמר לו, בחפץ לב ומלא את בקשתך. הלכו לרבי שמעון בר יוחאי. איך שנכנס רבי יצחק ורבי יהודה נכנסו, ראה רבי שמעון בר יוחאי שמלאך המוות עומד ליד רבי יצחק. מיד אמר רבי שמעון בר יוחאי, מי שרגיל לבוא אצלי שיבוא, ומי שאינו רגיל לבוא אצלי שישאר בחוץ. אבל מחר ברבי שמעון בר יוחאי צדיק, מלאך המוות פחד ממנו ויחב לצאת החוצה. מה עשה רבי שמעון בר יוחאי? קרא לבנו אלעזר, אמר לו, בני, לך תשב בחוץ, תדאג שהדלת תהיה סגורה ואל תיתן לאף אחד להיכנס פנימה. זאת אומרת, למלאך המוות להיכנס פנימה. מאוד כעס מלאך המוות, יצא החוצה, אין לו ברירה. ונשאר בחוץ. הסתכל רבי שמעון על רבי יצחק וראה שנשארו לו רק 8 שעות בעולם. אתם תארים לכם? אמר לו, בני, בוא שב. התורה היא חיים. בוא שב בני ונלמד ביחד תורה. ישבו בסייעתא דשמיא ללמוד תורה. אמר לו, בני, ראית את צורת אביך? אמר לו רבי יצחק, לא ראיתי את צורת אבי.
למה שאל אותו אם ראה את צורת אביו? כי ברגע שנשמה עומדת לצאת, כבר נשארו לה שעות ספורות, היא רואה את כל מי שיצא מן העולם. הם באים ללוות אותה אם יש לה זכות. היא רואה את צדיקים, היא רואה את האבא, את האמא, את הסבתא, את כל מי שיצא, באים לקבל את הנשמה. ברגע שנשמה רואה את זה, אנחנו לא רואים סביב אותו אדם. אבל ברגע שאדם רואה ואומר לכם, תדעו לכם שכבר חלק מהתהליך של יציאת הנשמה מתחיל. כשאדם רואה את הקרובים שלו, מתחילים לבוא לקבל אותו. אמר לו, לא ראיתי. אמר לו, רבי שמעון בר יוחאי, ריבונו של עולם, רבי יצחק הוא אחד מאותם שבעת התלמידים שנותרו בחיים לאחר הידרא רבת קדישא. הנה אני אוחז בו, ברבי יצחק, ותנהו לי. זאת אומרת, ייתן לי שישאר איתי. אומר רבי שמעון בר יוחאי לקדוש ברוך הוא, צדיק גוזר והקדוש ברוך הוא מקיים. יצא בת קול משמיים והכריזה, רבי שמעון, תפילתך נתקבלה לפני כיסא הכבוד, כך עמך את רבי יצחק, שלך הוא, ואתה תביא אותו עמך כשתיפטר מן העולם. אתם תארים לכם, הריחו לו את החיים, כחיים של רבי שמעון בר יוחאי. כשרבי שמעון בר יוחאי ייפטר מן העולם, רק אז רבי יצחק ייפטר, וככה היה. כשרבי שמעון בר יוחאי היה על ערש דווי, קרא לכל התלמידים שלו, ביניהם לרבי יצחק, ואמר לו, בני בוא, אשריך וטוב לך, כי עכשיו הוא יוצא איתו. כי זה נתן לו הקדוש ברוך הוא אורכה עד הזמן שרבי שמעון בר יוחאי יוצא מן העולם. תתארו לכם כמה צדיק היה רבי שמעון בר יוחאי. ואז אנחנו יודעים שנתן רשות רבי שמעון בר יוחאי לרב אבא, בסייעתא דשמיא, לכתוב את כל סודות התורה, את הזוהר הקדוש. ולנו נתן זכות האריז"ל, אמר באחרית הימים, בדור של עקבת הדמשיחא, בדור הזה של אחרית הימים, שזה דור של משיח, אז מותר לקרוא בזוהר הקדוש. ולכן אמרת לכם, תקראו בחוק לישראל בסייעתא דשמיא. ואז ממנו בעזרת השם, כל מה שכתוב שם בזוהר הקדוש, אתם יכולים לקרוא, ואין שום בעיה בסייעתא דשמיא. תקראו פתיחת אליהו הנביא זכור לטוב. זה טוב מאוד בעזרת השם. פתיחת אליהו זה מתיקוני הזוהר. תיקון, אני חושב, אם אני זוכרת נכון, י"ז, זה מתיקוני הזוהר, פתיחת אליהו הנביא זכור לטוב. זה מקרב משיח בעזרת השם. וגם אם אנחנו לא מבינים מה שקראנו לשם שמיים, הקדוש ברוך הוא נותן לנו להבין שאנחנו מגיעים לעולם האמת. אחרי חיים ארוכים שתיבדלו, שכולנו בזכות רבי שמעון בר יוחאי, ניבדל לחיים ארוכים וטובים בעזרת השם. ונזכה בעזרת השם לקדם כולנו את פני משיח צדקנו ברחמים מורים במהרה בימינו אמן. ושתיעצר המגפה, ושכל אנחנו וכל עם ישראל וכל העולם כולו, כל אומות העולם יעשו בעזרת השם תשובה מעומקא דליבא לקדוש ברוך הוא. ושרצונו יהיה רצוננו ולנו שום רצון אחר מלבד הרצון של הקדוש ברוך הוא. וכולנו בעזרת השם נתמלא באהבת חינם אחד לשני. ובעזרת השם שאנחנו נזכה לזכור את התורה של הקדוש ברוך הוא. וכל הקליפות ירדו מעלינו ומעל כל העולם כולו בעזרת השם, מעל כל עם ישראל וכל העולם כולו. ונזכה בעזרת השם לקדם פני משיח צדקנו ברחמים מורים במהרה בימינו אמן. אליהו נביא זכור לטוב, לעולם ייפרד אדם מחברו בדבר הלכה יחיד ורבים הלכה כרבים. אני רוצה לברך אתכם בסייעתא דשמיא, תלינו בטוב ותקיצו בישועה ורחמים. אמן.